המזרק קוף סמך ב', אבל בגלל יום עצמאות מציע שנתקדם בדף אחד, אחר כך נחזור ונשלים. נלמד היום מצווה קוף עין ג', ככה דבר בעיתו מתוק. המצווה קוף עין ג', הציווי שנכתבינו למנות עלינו מלך מישראל שיאחד את כל אומתנו וינהיג את כולנו, והוא אומרו יתעלה שום תשים עליך מלך. וכבר הזכרנו מקודם את דבריהם בספרי שלוש מצוות נכתבו ישראל בשעת כניסתם לארץ, למנות להם מלך ולבנות בית הבחירה ולהחליט זרו של המלך. עוד אמרו בספרי שום תשים עליך מלך מצוות עשה. ובא הפירוש שזה שנאמר שום תשים עליך מלך שתאמתו עליך ושיהיה בינינו בתכלית הכבוד והגדולה והרוממות שאין למעלה ממנה, עד שתהיה מעלתו אצלנו גדולה ממעלת נביא מבין הנביאים שבדורו. ובפירוש אמרו מלך קודם לנביא, וכשמצווה המלך הזה איזה ציווי שאינו נגד ציווי תורני חובה לקיים את פקודתו, והעובר על פקודתו ואינו מקיימה רשות יש למלך להורגו בסייף, כמו שקיבלו אבותינו על עצמם ואמרו כל איש אשר ימרד פיך יומת, וכל מורד במלכות יהיה מי שיהיה דמו מותר למלך הממונה על פי התורה. כבר נתבררו כל דיני מצווה זו בפרק ב' מסנהדרין וברש כרתות ובפרק ז' מסוטה. אם כן, אנחנו עכשיו לומדים, וזה הדפים שקיבלתם, זה בעצם המקור, זה המקור בפסוקים בפרשת שופטים בחומש דברים. כתוב וישבת בה ואמרת, וישבת בה זאת אומרת שאתה יושב בארץ, ואמרת אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. שום תשים עליך מלך אשר יבחר אדוני אלוהיך בו מקרב אחיך, תשים עליך מלך, לא תוכל לתת עליך איש נוחי אשר לא אחיך הוא. עכשיו לפי הרמב״ם, על פי פסוק תדבר שום תשים עליך מלך, זו מצוות עשה, והוא מכניס את המצווה הזאת בספר המצוות, מצווה קוף עין ג', הציווי שנצטווינו למנות עלינו מלך מישראל. מאוד מעניין איך הרמב״ם מגדיר את התפקידו של המלך, מאוד כדאי לשים לב לזה, מה תפקידו של המלך. אז הוא אומר ככה, שיאחד את אומתנו. כלומר, התפקיד הראשי של המלך זה לעשות שכל העם יהיה עם. כי כמובן, זה כמו הגוף. אם אין לו ראש אחד, אז כל האיברים מתפרקים. למה? בני האדם שונים, פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות, רצונם עוד יותר שונים, וכמובן איש הישר בעיניו יעשה. תקופת השופטים, זה מה שקרה בתקופת השופטים. בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. קטסטרופה. למשל, כולנו מכירים את דבורה הנביאה. על מה היא מצא להגיד בשירת דבורה המפורסמת והידועה?
המצב היה גרוע. למה? כי הייתה מלחמה נגד סיסרא, וחלק מן השבטים ישבו, הסתכלו בטלוויזיה לראות מה קורה, ולא באו למלחמה. אז התפקיד הראשון של המלך שיאחד את אומתנו ויניג את כולנו. כלומר, המלך הוא נותן את הממד הכללי, הלאומי. נכון שיש בתים, נכון שיש גוונים, נכון שיש דעות שונות, אבל בשלב מסוים העם הזה צריך לתפקד כעם אחד, ומי כעמך כישראל, גוי אחד בארץ. למשל, עד היום, זה כאן לזה, זה מפתיע לחשוב שיש דבר כזה, אבל יש דבר כזה. יש אנשים שלא מבינים למה צריכים מדינה. מספיק קהילה, כל אחד יחיה בקהילה שלו. אתה תחיה בקהילה שלך ואני אחיה בקהילה שלי, ומי ינהל פה את העניינים? הבריטים, למה לא? אולי הטורקים, אולי האמריקאים, מי יודע מי. כל אחד יחיה בקהילה שלו, זה הכי טוב. מה אני צריך? מדינה, ממשלה, ראש ממשלה, מה זה יגיד לכולנו מה לעשות? מה פתאום? כן. איך בוחרים את המלך? תכף אנחנו מגיעים לזה. שואל שאלה טובה. אז זה חשוב מאוד להבין אבל את ההגדרה. אחד מן הדברים הכי חשובים שאנחנו מוצאים בדברי הרמב״ם שאין לו מתחרה, זה הגדרות של הדברים. הוא נותן הגדרות. מה זה מלך? שיאחד את אומתנו ויניג את כולנו. עכשיו כמובן יגיד כולנו, יניג את כולנו, זה לא אומר שזה מוצא חן בעיני כולם. הוא צריך להניג, הוא לא צריך למצוא חן. שלום, כן, אתה מסכים איתי? לא, אני לא מסכים איתך. או, אני מאוד מצטער שאתה לא מסכים איתי. זה לא עובד בצורה כזאת. להניג את כולנו זה אומר שלפעמים מה שהוא מחליט זה מוצא חן בעיניך, לפעמים לא מוצא חן בעיניך. גם ראש ממשלה הוא מנהיג. ברור? אז אפשר לקרוא שזה היום יש לנו מלך? השאלה הזאת נשאלה והרב קוק ענה עליה באריכות בספרו משפט כהן, והוא אמר שבימינו העניין הזה חזר לכוח העם, וכשהעם בוחר מכוחו, מרצונו, על פי הסכמתו מנהיג, יש לעם כוח להחליט שהמנהיג הזה יכפה על כולם את הנהגתו. זה דבר מאוד משמעותי, ככה הוא הסביר. פעם מינוי מלך היה על ידי נביא, סנהדרין. אין לנו לא סנהדרין ולא נביא, אז מה נעשה? אז הוא אומר, הכוח חוזר אל העם. למה? כי המלך הוא בשביל העם. אז אם העם היום אומר, זה המנהיג שאני רוצה, זה המנהיג שתקבל. אז אף ששני מיליון ערבים יכולים גם להצביע, אם הרוב מחליט שהוא מוכן לתת את ה... זה לא בטוח שבאמת היה צריך לעשות ככה, אבל אם העם החליט שכן, אז כן, גם זה, גם זה כוחו של העם. גם זה, אגב, זה לא הפעם, זה לא רק בימינו שהיו גויים, שיש גויים בארץ, תמיד היו גויים בארץ, אבל זה כוחו של העם. לעם יש את הכוח הזה, יש את הכוח להגיד כן, אנחנו כנתיים. למה? יש להם מיליארד סיבות למה. למה? למה? כי ככה, זבת. למה? כי יש לי סיבות. אחרת יגידו בעולם שאנחנו גזענים ולא ישתפו איתנו פעולה ויצאו נגדנו למלחמה, לא יודע, לא משנה, אני יכול לתת על זה הרצאה למה, אבל זה קובע. ככה מסביר הרב קוק. אבל חשוב מאוד לשים לב להגדרות. תפקיד המלך שיאחד את כל אומתנו וינהיג את כולנו.
זאת אומרת הוא ראש, הוא אומר אנחנו עם אחד, וכל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה, אבל בסוף יעשו את מה שאני אומר, כי אנחנו חייבים בכל דבר. אגב, כמובן קל וחומר עם, אנחנו צריכים הנהגה, אנחנו צריכים שמישהו יגיד, חברי, אני יודע שזה לא מוצא נכן בעיניך, אבל מה לעשות, מישהו צריך בסוף להחליט, מישהו צריך לקבוע, אחרת אנחנו בלגן. זה קורה אפילו במשחק בין ילדים, יש ראש הקבוצה, מה לעשות, ככה זה. כן. נושא מאוד מורכב, מאוד חשבי, ולפי ההלכה, לא רק שגוי לא יכול לשלוט על יהודים, להחליט בשביל יהודי לארץ ישראל, הוא לא יכול להיות לשלוט בארץ ישראל. לא הבנתי. גוי לא יכול לשלוט על יהודי בארץ ישראל, לא שופט ולא שוטר ולא אסור. ולא רק שלא... אז להצביע אליו קבוע מי יהיה מנהיג של עם ישראל בארץ ישראל? כן, כי העם החליט שכן. אז אפשר לפתע את ההלכה, כי העם החליט. מה יגידו הגויים? זה קובע הכל. אנחנו עכשיו לומדים את הרמב"ם. מה זה מוכר? אחר כך נלמד את זה ביתר. אנחנו לומדים את הרמב"ם. וכבר הזכרנו מקודם את דבריהם בספרי. שלוש מצוות נצטוו ישראל בשעת כניסתם לארץ. למנות להם מלך ולבנות בית הבחירה ולהכית זרו של המלך. ועוד אמרו בספרי, שום תשים עליך מלך, מצווה תעשה. עכשיו אתם רואים שהרמב״ם מביא מקורות מהגמרא ומהמדרש. הגמרא זה מסכת סנהדרין, המדרש זה מדרש ספרי, כדי להוכיח שזאת מצוות עשה. למה הוא מביא מקורות כדי להוכיח שמינוי מלך זה מצוות עשה? כי לא כולם מסכימים. אז הנה, קבלתם דף עכשיו, אז בוא אנחנו נעיין בדבר הזה ונבנה ונראה למה יכולה להיות כאן מחלוקת, האם זו מצוות עשה או לא למנות מלך. נתחיל עם פירושו של רבנו סעדיה גאון, למעלה בצד ימין. שום תשים עליך מלך, מותר לך להעמיד מלך. כלומר רבנו סעדיה גאון הבין שכשכתוב שום תשים עליך מלך, זה לא ציווי, זאת לא מצווה, אלא התורה נותנת לנו רשות. התורה הייתה יכולה לאסור עלינו להעמיד מלך. למה התורה הייתה למשל יכולה לאסור עלינו להעמיד מלך? כי זאת מלך. הייתה טענתו, מה? יש רק מלך אחד. יפה, זאת הייתה טענתו של שמואל. כשהעם בא ופנה אליו וביקש מלך, אמר להם שמואל, בושה! יש לנו מלך מלכי המלכים. מה זה? מלך שיש לו סמכות עליונה בשום פנים ואופן. אז יכולנו לחשוב שזה יהיה אסור. אומר רבנו סעדיה גאון שכאן התורה נתנה רשות. תסתכלו מה כתוב בהערה 9, רשות. וכן פירש רבנו אברהם אבן עזרא, ולא כדעת הרמב״ם בספר המצוות אסין קוף עין גימל שהיא מצווה. נלך לרבי אברהם אבן עזרא. הלכתם לרבי אברהם אבן עזרא או לא? יופי. סום תשים רשות. אם כן, מצאנו שני פרשנים שגם רבנו סעדיה גאון, הגאונים, תקופת הגאונים, וגם רבי אברהם אבן עזרא, תקופת הראשונים, ראשונים, שאומרים לנו שזאת לא
זה לא חיוב, זו רשות. איזה מילה זה רשות? אני לא רואה, תרסום את הזוב זה... יפה, כל הכבוד. יעקב אומר, אני לא מבין איך אפשר לחלוק על הרמב״ם, כי הרמב״ם הרי הביא סום תשים עליך, סום תשים עליך מלך. אז אומר יעקב, איפה אתה רואה רשות פה? איך גם רסג וגם רבי אברהם בן עזרא ראו רשות? איזה רשות? סום תשים עליך. זה לימוד מהתפילות. מה? למה? זה לימוד מכפילות הלשון? הפוך. סום תשים עליך, זה ציווי סופר ציווי. זה לא רשות. מה? עשך תעשר, בדיוק, יפה דן. נביא דוגמה, מה פתאום? זה קונטקסט בטקסט. יפה, עכשיו אנחנו היום נלמד את מקור המחלוקת. למה לדעת הרמב״ם, אתם רואים, זה מחלוקת ראשונים. למה לדעת הרמב״ם יש כאן מצווה? למה לדעת רבותינו הראשונים שקדמו לרמב״ם זה לא מצווה, זו רשות? אז הכל מתחיל מהפסוק הקודם. הגעת על הארץ וישבת בה ואמרת, אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביב אותי. מה אכפת לי אם אתה תגיד? מה זה ואמרת אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותי? ממתי התורה, כשהיא רוצה לתת לך מצווה, היא אומרת לך מה שאתה אומר? מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא אומר מצווה, ואמרת אניח תפילין, אז הוא קשרתם לאות על ידיך והיו לתוטפת בניך. מה זה קשור עכשיו מה אתה אומר? ואמרתם מה נאכל בשנה השביעית. מה? ואמרתם מה נאכל בשנה השביעית. זה לא על המצווה. אין לא נאכל ולא נאכל. לא, שמה זה לא על המצווה. שמה זה הפוך. שמה זה בדיוק הפוך דן. שמה התורה אומרת שאתה צריך להשבית ציווי, חובה להשבית את הקרקע בשנה השביעית. ואז אתה אומר, עכשיו שיש לי ציווי כזה, אז מה אני אוכל? באה התורה אומרת, אל תדאג, אני דואג לך. אבל פה, ואמרת, זה קודם לציווי, כאילו שהציווי הוא תוצאה של האמירה שלך. אז עכשיו אני מבין מה אומרים רס"ג ורבנו אברהם בן עזרא. הם אומרים ככה, סום תשים עליך מלך כי ביקשת. זאת אומרת, אני נותן לך רשות. אתה ביקשת, אמרת אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. טוב, אתה יודע מה? למרות שאגב לא ביקשת יפה, כי מה פתאום אתה אומר ככל הגויים אשר סביבותיי? ואז הקדוש ברוך הוא, וזה מה שהרגיז את שמואל, זה מה שהרגיז אותו, אז הקדוש ברוך הוא יכול להגיד, לא, אתם לא מתביישים? אתם רוצים מלך ככל הגויים? לא, לא. אתם יודעים מה? למרות שככה אתם מבקשים, ולמרות שההתעוררות שלכם לבקש מלך, זה בא כי הסתכלתם מסביב וראיתם מלך אצל הגויים, אתם יודעים מה? שום תשים עליך מלך. ככה הם הבינו את הסיבה לרשות. כלומר, התורה לא מתחילה מן הציווי, היא מתחילה מבקשת העם, שזה דבר נדיר בתורה, שאתה מתחיל ממה שאנחנו מבקשים. אבל מתוך זה אפשר להבין שזאת רשות. עכשיו אנחנו נלך לרמב"ן. אתם עכשיו במבחן, תעברו עכשיו מבחן. מה סובר הרמב"ן? האם הוא סובר כדעת הרמב"ם, או האם הוא סובר כדעת רס"ג ורבנו אברהם בן עזרא? מה הוא סובר? בוא נראה. הרמב"ן, פסוק י"ד, ואמרת אשימה עליי מלך. בסדר? מצאתם? יופי. על דעת רבותינו, כמו
ותומר או ותומר אמור אשימה עליי מלך. והיא מצוות עשה שיחייב אותנו לומר כן אחר ירושה וישיבה, כלשון ועשית מעקה לגרגיך וזולתם, והזכיר ואמרת כי מצווה שיבואו לפני כהנים הלוויים ואל השופט ויאמרו להם רצוננו שנשים עלינו מלך. מה הבין הרמב"ן? מצווה על העם לדרוש מלך. אז זה מצווה למנות מלך או זו לא מצווה למנות מלך? או זה רשות? מה? הרמב"ן מבין שזאת מצוות עשה. יש מצוות עשה למנות מלך. כלומר, יש הסכמה בין הרמב"ן ובין הרמב"ן. הרמב"ן רוצה להסביר לנו, שזאת קושיה על הרמב"ן, הוא רוצה להסביר למה כתוב ואמרת אשימה עליי מלך, והוא מחדש חידוש מאוד גדול. חייב להגיד, כן, צריכה להיות פנייה של העם לבקש מלך. ומתי יש מצווה של צריכה פנייה? מה? אין פנייה לתפילין? אין פנייה לתפילין במקרא. יפה, מצוין. שלום שואל מצוין. הוא אומר חידוש גדול של הרמב"ן, אבל למה דווקא במצווה הזאת התורה דורשת מאיתנו לפנות לבקש מלך? נפנה אל הכהנים, אל הלוויים, אל הסנהדרין, אל השופט, הכוונה אל הסנהדרין, נגיד רבותיי אנחנו רוצים לקיים מצווה. איזו מצווה אתם רוצים לקיים? אנחנו רוצים לקיים מצוות מינוי מלך, הנה אנחנו מבקשים. יופי, קיימתם יפה את המצווה הזאת, עכשיו שביקשתם נמלא מלך. אז שואל שלום, למה דווקא במצווה הזאת? התשובה היא מאוד פשוטה, והוא מי שנותן את התשובה לשאלה הזאת זה הנציב. הנציב בפירושו לתורה אומר שמצוות מלך היא מצווה מאוד מעניינת ומיוחדת, כי היא קשורה לרצון העם. למה? כי המלך הוא בשביל העם. זאת אומרת שיש מצווה למנות מלך, אבל אבל הדבר הזה מחייב את הסכמת העם. למה? כי המלך בא להניג את העם, ואם העם יגיד לא רוצים, אז המלך לא יכול לכפות את עצמו על העם. הוא יכול, מה? לא. למה ההבדל? תכף נראה. יפה, מצוין. מה ההבדל למשל עם כהנים? שואל מרדכי. למה במקרה של כהנים אנחנו לא צריכים לבוא ולהגיד טוב אנחנו רוצים כהנים שיעבדו בבית המקדש, ולמה במקרה של מלך כן? התשובה היא כזאת, הכהנים הם שליחים של מי? של העם או של הקדוש ברוך הוא? זאת שאלה ששאלו בגמרא. של מי הכהנים הם שליחים? מי אמר שהם שליחים של העם? הכהנים הם שליחים של הקדוש ברוך הוא, הם המשרתים לפני השם לעשות את עבודתו בבית המקדש. זה מינוי אלוקי, זה לא תלוי ברצון שלנו. הקדוש ברוך הוא אמר יש להקריב קורבנות, יש להקריב קורבנות בית המקדש, ואלו האנשים שיקריבו קורבנות. דוד המלך היה מינוי אלוקי. מה? דוד המלך היה מינוי אלוקי. בחירה זה משהו אחר, אבל אני מדבר על התפקיד, אתה מדבר כרגע על האדם יעקב. אתה אומר כיוון שיש מוסד שנקרא מלכות, הקדוש ברוך הוא הודיע מי ימלא את התפקיד הזה באופן קבוע. אגב, באופן לא קבוע זה יכול להיות מלך משבט אחר, כמו שקרה בתקופת המלכים. הרמב"ם אומר אין איסור למנות מלך שהוא משבט אחר אם זה לא לעולם.
אבל בא כזה ברוך הוא אומר, דוד וזרו מלך לעולם, תמיד המלכות תחזור אליהם. זה מצד האדם שימלא את התפקיד. תמיד צריך להבדיל בין התפקיד לבין מי שממלא את התפקיד. זה שני דברים שונים. התפקיד הוא קיים מצד עצמו. אז אומר הנציב, המלך הוא הולך לשרת את העם. המלך לוקח את העם למלחמה. הוא גורם לזה שזה יחיה וזה ימות. אז העם צריך לקבל על עצמו את העול הזה. וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, לך אל העם ותסביר אל העם שהם יקבלו מלך, ובוא תסביר להם מה זה יחייב אותם. האם הם עדיין רוצים מלך? כי זה יחייב אותם. ובאותו רגע שהעם מבקש, באותו רגע מתמנה מלך, וכשהוא התמנה, זהו, נגמר הסיפור. עכשיו הוא יכול לצוות את מה שהוא רוצה. אבל לפני זה, לא, כי עוד לא קיבלו אותו. זה מתחיל קודם כל. זה אגב, ראינו פעמיים. שאול, פעם ראשונה שמואל משך אותו למלך, הגיע לפני העם, שמע שאול שיש אנשים שאמרו, מי זה? זה מלך. מלך? מי צריך אותו? מי רוצה אותו? חזר הביתה. דוד נמשך להיות מלך על ידי שמואל עוד בתקופתו של שאול. בסדר? מת שאול. טוב, איפה דוד? הוא לא כאן. איפה הוא? הוא בחברון. מה קרה? הלך להניג את שבט יהודה. אבל הוא נמשך להיות מלך. מה, למה הוא לא בא? לא, הוא לא רוצה לבוא. למה? הוא מחכה שיבואו, שיבקשו ממנו להיות מלך על ישראל. 7 שנים דוד היה בחברון. חיכה שנציגי העם יבואו אליו. אבל כבר משכו אותך להיות מלך. אז זה קשור. אני לא יכול להיות מלך אם העם לא מבקש ממני לבוא למלוך. ואז זקני ישראל שלחו מלשלחת, אמרו, דוד, אנחנו צריכים אותך, אנחנו רוצים אותך. בסדר, בבקשה, להרוס את המזוודות, אני עובר לירושלים. זה דבר שתלוי ברצון העם. לכן, ככה הוא מסביר, ואמרת, אשימה עליי מלך. עכשיו הרמב"ן ממשיך עוד ואומר, ולפי דעתי עוד, שגם זה מרמיזותיו על העתידו. הרמב"ן אומר, ואני מבין שיש פה עוד משהו. מה עוד משהו? שכן היה, כששאלו להם את שאול, אמרו לשמואל, שימה לנו מלך לשופטנו ככל הגויים. וכן כתוב שם, והיינו גם אנחנו ככל הגויים. ושפטנו מלכנו. זאת אומרת, הרמב"ן אומר, התורה כאן לא רק שהיא אמרה לנו את המצווה, עוד אמרה לנו מה הולך להיות מראש. זה דבר מדהים שהתורה הרבה זמן לפני שנתמלה שאול, 400 שנה קודם, כן? היא כבר אמרה, אתם יודעים מה יקרה? בפעם הראשונה שימנו מלך בישראל, ההתעוררות הזאת לא תהיה התעוררות עצמית, אלא היא תהיה התעוררות שתבוא מתוך שבני ישראל ישימו לב למה שקורה סביבם ויגידו, גם אנחנו רוצים מדינה. זה מזכיר לכם משהו? ככה זה התחיל הסיפור. רבותיי, ככה זה... לא, לא, זה לא עשה את זה. זה שמואל כעס על הצורה של הבקשה. דה. לא, גם הוא חשב שיקרו כי בכלל הם לא רצו לשמוע על מצוות. כן. זה לא רק דבר פרסונלי, זה דבר מאוד השכחתי. לא, זה לא היה פרסונלי. לא, אני מבין מה שאתה אומר. אתה צודק. הצורת הבקשה היא צורה
פסולה. הצורה, זה כל המטרה. לא, אבל הצורה היא פסולה בגלל התוכן. אז זה ברור שאם אתה מבקש בצורה כזאת, אתה גם משדר משהו, נכון? אבל זה מה שקרה, גם לנו זה קרה, חברים. מה אתם חושבים? התנועה שקמה וביקשה שיבת ציון לפני 120-130 שנה וכו' וכו', אמרה, יש הבדל, כל העמים רוצים עצמאות. נו, גם אנחנו, ההתעוררות יכולה לבוא מבחוץ. עכשיו, האם זה אידיאלי? בטח ששלום צודק שזה לא אידיאלי. למה? כי כשאתה מתחיל לבקש בצורה כזאת ולא מתוך הרצון שלך להופיע מלכות השם דרך מלכות מלכות ארצית, אז אתה גם במצב של חיקוי. וכשאתה במצב של חיקוי, אז אתה גם פועל לפי מה שאתה רואה סביבך, ואתה חושב שהכללים שהם נכונים לגבי אחרים הם נכונים גם לגביך. ואתה חושב, כן, אנחנו, ממה התעוררנו לבקש מדינה? ממה שבסוף המאה ה-19 במושגים היסטוריים הרבה עמים התעוררו לבקש עצמאות, אז אנחנו גם למדנו מזה משהו. טוב, אז גם נלמד מהם עוד דברים. נלמד מהם איך מנהלים מדינה, נלמד מהם איך מנהלים מערכת המשפט, נלמד מהם מה צריכים להיות היחסים בין דת למדינה, נלמד מהם הרבה דברים. כשכתוב ככל הגויים אשר סביבותיי, אתה לא רק בגלל ששמעת שיש איזה מישהו, איזה עם שמבקש עצמאות, אז אתה רק, גם אתה רוצה עצמאות. לא, אתה אומר, אני, עצם ההתעוררות שלי היא באה מזה שאני למדתי מהם, אז אני אלמד מהם הכל. כל החבילה, בדיוק. ברור שזה פצול. ברור שזה פצול. אמנם להקדוש ברוך הוא יש הרבה שיטות כדי לעורר אותנו, אבל ברור שזה פצול שאתה הולך לעשות חיקוי עכשיו חיוור ומסכן ועלוב של מה שהגויים האחרים עושים. אתה צריך חיקוי שלהם? אלא מה? אלא, אני אגיד לכם למה זה קרה לנו. למה זה קרה לנו? זה קרה לנו בגלל שאחרי 1800 שנה של פיזור גלות שיעבוד, שכחנו את עצמנו. מה חשבנו? 1800 שנה אתה לא חי חיים לאומיים, אתה לא חי חיים של עם, אתה לא יודע מה זה מוסדות של עם, נכון או לא? יופי. אז מה הדבר היחיד שנשאר לך? שאתה מסתכל מסביב ואתה אומר, וואי, זה קיים, יש דבר כזה, יש דבר כזה, הנה תראו, יש דבר כזה, יש מוסדות כאלה. זה שייך לגויים, לא לנו. אז יש כאלה שבכלל לא רצו מה שאתה אומר שלום, אבל גם, נכון, ואלה שרצו אמרו, נכון, זה ככה. אז זה הכלי שהקדוש ברוך הוא השתמש בו כדי לעורר אצלנו את התאבון, את הרצון לנהל את החיים שלנו כחיי עם. אבל אנחנו לא אמורים להישאר תקועים שם, אנחנו לא אמורים. לכן מה הפסוק הבא? אחרי ואמרת אשימה עלי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי, זה ההתעוררות. פסוק הבא, שום תשים עליך המלך, הלאה, אשר יבחר אדוני אלוהיך בו. יא חביבי, עזוב את הגויים, נו, נגמר הסיפור, התעוררת, כן, אבל עכשיו תזכור, אתה לא שם. אשר יבחר השם אלוקיך בו, ואז באים התנאים, מקרב אחיך תשים עליך מלך,
לא תוכל לתת עליך איש נוחי אשר לא אחיך הוא. ואז פתאום בדיוק ההפך ממה שקורה אצל הגויים. אבל התעוררת לבקש ככל הגויים אשר סביבותי. כן, התעוררת, זהו. עכשיו, כנס למסלול. לא ירבה לו סוסים, לא ירבה לו נשים, לא ירבה לו כסף וזהב. אז איך הוא יהיה מלך? ככל הגויים. לא, הוא יהיה מלך ולא ככל הגויים. הבנתם? זאת אומרת, התורה אומרת, בסדר, התעוררת, התעוררת. אבל עכשיו, תזכור, תבין. אתה הולך עכשיו להופיע את מלכות ישראל לפי הכללים האלוקיים, לא לפי הכללים האנושיים. אבל זה לא הולך בקלות. אני מסביר למה זה לא הולך בקלות. לא אז, ולא ביומנו. למה? כי תחילת ההתעוררות היא כאילו באה. אז למה אני אומר שזה רק כאילו? כי בעומק נשמתנו אנחנו אף פעם לא הפסקנו להיות עם. כי בעומק נשמתנו תמיד רצינו הנהגה. ויהי בישורון מלך בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל. עכשיו תסתכלו, תסתכלו מאיפה הרמב״ם לומד את הסמכות של המלך. מאיפה הוא לומד את זה? בסוף המצווה. והעובר על פקודתו ואינו מקיימה, אני שש שורות מן הסוף, רשות יש למלך להורגו בסייף. זה קוראים לו מורד ומלכות. מאיפה אתה לומד את זה? כמו שקיבלו אבותינו על עצמם. כלומר, שימו לב, הסמכות שיש למלך להעניש מי שיבור על מצוותו, קיבלו אבותינו על עצמם. שמעתם? זה העם שהסכים לדבר הזה. מאיפה אתה יודע את זה? כל איש אשר ימרה את פיך יומת. מי אמר למי? מי אמר למי? כל איש אשר ימרה את פיך יומת. העם למי? ליהושע, חברים. הסיפור הזה של המלך, סמכותו, כוחו להרחיע ולקבוע, זה סיפור מאוד ישן אצלנו. כלומר, מצד האמת אנחנו נושאים את זה בתוכנו, אבל אנחנו כמובן לצערנו הרב, בגלל אבונותינו ואבונות אבותינו, אנחנו שכחנו. על 1800 שנים אנחנו חשבנו שאנחנו חבורה של קהילות, של בתי כנסיות, של קבוצות. אז מה קורה? אז אחרי 1800 שנים פתאום משהו מתעורר בנו ואומר לנו, חברים, אבל אנחנו נועדנו לחיות כעם, ומי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. נו, מה? מה עושים? מה עושים? מה עושים? מה עושים? תסתכל מסביב, מה עושים? מה עושים? שלטון. זה מה שעושים. מדינה, שלטון, הנהגה. נכון, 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 נכון. גם אנחנו. זהו, ההתעוררות היא באה מגורם חיצוני לעורר אותנו ולהעיר בנו, אל תעוררו את האהבת שתכפת. 1800 שנים לא חשבנו על זה. פתאום, אחרי 1800 שנים, מתעוררים לזה. נכון? כי באמת זה בתוכנו. מכל מקום, כן יעקב. האם אפשר להגיד כמו האומות אחרות אומרים, בוקס פופולי, בוקס דאי, הקול של העם. תרגם, תרגם. הקול של העם זה הקול של הקדוש ברוך הוא. ופה אשר יקרא...
תשים לך, צום עשים עליך מלך אשר יבחר השם. זאת אומרת, כשאתה בוחר, בעצם זה השם שבוחר. זה הקדוש ברוך הוא. האם זה ככה או זה לא ככה? האם זה ההתבטאות של הקדוש ברוך הוא או של העם בעצם? רציתי שזה יהיה הבן אדם הזה שיהיה ראש ממשלה או יהיה מלך, האם זה בחירה של הקדוש ברוך הוא או לא? אפשר להגיד את זה או לא? אם העם בוחר, מבחינה חומרית, אם הקדוש ברוך הוא בוחר, יש רוחניות. אבל יעקב שואל שאלה נוספת. יעקב הזה שואל שאלה נוספת על היעקב הזה. הוא שואל, כשהיום יש לך ראש ממשלה, יש היום ראש ממשלה שמנהל, מנהיג את המדינה, מי בחר? העם או הקדוש ברוך הוא? זה מה שהוא שואל. העם. ומה אומר הקדוש ברוך הוא על הבחירה של העם? הבנתם? מזל שבנו ללמוד היום. לא טעו, עובדה שהוא ראש ממשלה. מה? עובדה שהוא ראש ממשלה, ממשיך. אני לא בטוח, אולי אבונותינו גרמו לנו שהוא יהיה ראש ממשלה. אבונותינו גרמו לנו שהוא יהיה ראש ממשלה. לא שאבונותינו גרמו שיש ראש ממשלה, זה ראש הממשלה שלנו. מה שלא יהיה, בכל שלב יגידו שאבונותינו גרמו לנו. אולי גם אבותינו גרמו לנו להיות מה שאנחנו, כן. אני רוצה לפעול שהעם לא בחר, יש מה עם בחר, אז אולי אתה לפעול במשך גוי, שפה... איפה שם? לא הבנתי מרדכי. כן. מאחיך, זאת אומרת, העם פה לא בחר. קדוש ברוך הוא, לא בוא אתה תבחר ממה שאני אבחר. כי כתוב אשר יבחר השם אלוקיך בו. אז מרדכי אומר דבר מעניין, אומר לכאורה בקיצור, התשובה לשאלה שיעקב שואל היא יכולה להיות בדיוק בתירוץ בין הסתירה שבין שני הפסוקים. יש פה סתירה בין שני הפסוקים, יש סתירה. אתם רואים או לא את הסתירה? בפסוק הראשון כתוב אשימה עליי מלך, כלומר העם, איך? אפילו ככל הגויים אשר סביבותיי. זאת אומרת, איך בחרתם מלך? לא, אנחנו ראינו איך נראה נפוליאון, אמרנו נקים משהו כמו נפוליאון. בסדר? טוב, הלאה נלך הפסוק הבא. שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו. אז רק רגע, אמרת בהתחלה שים עליי מלך ככל הגויים, אחר כך מה אתה אומר? אתה אומר אשר יבחר השם אלוקיך בו. אז למה התחלת ממה שהעם אומר? אם אתה אומר שמראש מה שיהיה, מי יהיה מלך, מי שהקדוש ברוך הוא יבחר בו, אז למה התחלת במה שהעם אומר? זה בכלל לא, זה לא רלוונטי. אתם מבינים מה שאני שואל? זה לא רלוונטי. אם אתה אומר מה שהעם יגיד, זה לא מעניין אף אחד, זה לא רלוונטי, זה לא שייך, זה לא ממין הטענה, אומרים בגמרא, ככה זה נקרא, זה לא ממין הטענה. מה שאתה צריך תמיד לשים זה מלך אשר יבחר השם אלוקיך בו. אז מה, אז תגיד, תחליט, בסדר? אז התשובה היא פשוטה. אם הקדוש ברוך הוא בוחר בו לכתחילה, אתה תעשה משהו אחר ממה שהקדוש ברוך הוא בוחר? הקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, לך תמנה את שאול מלך. אמנם שאול שומע שיש אנשים לא מרוצים, אומר אני חוזר הביתה. אחר כך מי יחזיר אותו? העם. אם הקדוש ברוך הוא אומר דוד יהיה מלך, דוד יהיה מלך. אבל אם הקדוש ברוך הוא לא אומר, אז אם הקדוש ברוך הוא לא אומר, העם בוחר. ומה עושה הקדוש ברוך הוא? סמכות אמת. הוא סמכות אמת. זה כמו השם בברית מילה, רב. זה כמו כל דבר. לא, הברית מילה. אנחנו אומרים, נותנים את השם לבן, ואומרים שזה... זה הקדוש ברוך הוא חותם. נכון. אז האמת שזה לא שתי פעולות, זה שלוש פעולות. הפעולה הראשונה, הקדוש ברוך הוא בחר בשם. הפעולה השנייה, הוא שם את זה בפה של האבא, הפעול, או של האמא.
תלוי מי מחליט שם. הרב יודע מי מחליט. הניסיון אומר לי. והפעולה השלישית, הקדוש ברוך הוא בסוף חוסם את החותמת. זאת אומרת, אתה, נכון, ברור שזה אותו דבר. מה אתה חושב שמנהיג בישראל, שמחליט על העתיד של העם, ומחליט על החיים ועל המוות של כולנו, הקדוש ברוך הוא, זה לא קשור לתיקים שלו? אמר, רבותיי, תסתדרו, לא רוצה לדבר איתכם, תעשו מה שאתם רוצים. ומה? והעתיד של עם ישראל לא בכלל קשור לתוכנית האלוקית, בכלל לא קשור לזה. מה אתה, אנחנו חיים בדמיונות שזה לא קשור לתוכנית האלוקית? אז מה אתה מדבר על הגאולה? אם זה בכלל לא קשור לתוכנית האלוקית. עכשיו, אתה יכול להגיד, תשמע, היה יכול להיות יותר טוב. תנסה שיהיה יותר טוב. אולי אתה גם תהיה יותר טוב, אז יהיה יותר טוב. אמן, כי אני אהיה רצון.